היא פרשה שלא ניכנס כאן למבנה הפשט שלה, נגיד אותו בעל פה, אבל במבנה הכולל שלה היא מתחילה ביציאה מארץ ישראל ומסתיימת בחזרה אליה. אחד. שתיים, במבנה הטקסטואלי שלה היא יחידה אחת במסורה שאין בה שום הפסקה, לא פרשיות פתוחות, סגורות, כלום. פשוט יחידה אחת רציפה מתחילה ועד סוף. הכותרת שלה, כפי שאפשר לחנות אותה וכפי שהיא תעלה גם מאיך שרב צדוק מתבונן עליה בפסקה שנלמד היום, היא גלות חרן, ככה אפשר לקרוא לה, והיא מקבילה, ככה לימדנו בשיעורי הפשט, מקבילה לגלות מצרים. אפשר להוכיח ולהראות את זה גם מהפשטי הכתובים, גם מהתפיסה של המדרשים, גלות חרן. ואם זה באמת גלות חרן, אומר רב צדוק, אז צריך לשאול על מה הגלות. בדרך כלל גלות באה או כתהליך של הבנייה של משהו, משהו צריך להיבנות, כמו גלות מצרים, בסדר? גוי מקרב גוי. צריך לצאת מתוך הרחם המצרי הזה, צריך להיוולד עם, או שגלות באה כעונש, גלות בבל, בסדר? גלות מצרים היא לא עונש, אין מי להעניש, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אתם ואחריהם יצאו, ובכל זאת צריך להיווצר שמם. גלות בבל לעומת זה היא עונש, צורה כזו או אחרת, תיקון, צורך העניין, אבל היא באה על גבי דברים שנעשו. זאת אומרת, ברמה הכללית, אנחנו רואים כאילו יש שני סוגים של גלויות. גלות נקרא לזה יוצרת, מולידה, וגלות מתקנת. בסדר? אם אנחנו מקבילים את גלות חרן, את גלות יעקב בחרן, ליציאת מצרים, אז גלות יוצרת, מה היא אמורה ליצור? אם אנחנו מקבילים אותה לבבל, אז גלות מתקנת. אז על איזה עונש יעקב גולה? רב צדוק מראה מקור אחר מהתנחומה, והוא בפסקה שלפניכם, הוא החלק השני של הפסקה הראשונה, הוא מראה הקבלה אחרת, מרתקת, וגם, אבל מעוררת שאלות. יש עוד גלות. איפה אנחנו מכירים עוד גלות? בהלכה, בתורה? הרי מקלט, רוצח בשגגה. והמדרש תנחומה, הוא מקביל את גלות יעקב לחרן, לגלות של רוצח בשגגה. No more, no less. בעברית, למתקשים שהיו בשיעורי כדורסל, בשיעורי האנגלית, וליוצאי חטיבות מסוימות, שלא עשו פסיכומטרי, או עשו, כן, ברור שתיים, גם יהיה שלישי, שלא יהיה. והבעיה לא הייתה בצורות. לא, גם לא במתמטיקה, מה נשאר? שיעורי כדורסל. בקיצור, לא פחות ולא יותר. לא גלות בבל ולא גלות מצרים, גלות רוצח בשגגה, גלות הרי מקלט, זה המקבילה שהתנחומה עושה. ומשם רב צדוק קיצה להתבוננות מאוד מעניינת, שיכולה גם לתת את השם לשיעור הזה, על האמת והשקר בחיינו. זה הליבה של הפסקה הזאת, כן. כן, כן, זה חלק מהמרכיבים שהם עושים באמת את הגר יהיה זרעך פחות, כי זה כבר התחיל מיצחק, אבל אפשר לומר שזה שלב בגר יהיה זרעך. עדיין צריך לענות למה צריך את הסיבוב הזה לחרן וחזרה, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, זה גם בארץ כנען זה מתקיים. הרי חז"ל שמחשבים את ה-400 אומרים זה מיצחק, ולא צריך לצאת בשביל זה. רואים שיש כאן איזו יציאה מיוחדת, איזו גלות מיוחדת, איזה כאילו סיבוב מיוחד שהוא דורש ביאור. אז בקומה הראשונה, לא לצאת משם, בקומה הראשונה, צדיק, סתובב, סגור את המחיצה שם, ואף אחד לא יוצא דרך המחיצה יותר. כבוד בסיסי לבנות ישראל ולתורה ולצניות. וזה בשידור חי, איזה פדיחה. בני דוד גוזרים. היידה.
לא, אז יסבך את בני דוד וזה, עוד פעם הדרה ופה ושם. הדרת גברים היא לצאת דרך עזרת נשים. וואלה, מתאים, יאללה. אז יש פה איזה סיבוב. ההערה השנייה היא באמת, הערה שיותר באמת שמה ספוט על הדבר הזה, כי רואים כאן באמת היווצרויות, באמת בשיעור פשט, באמת דיברנו על זה, יצירת השבטים, הצון, הרבה מרכיבים בפרשה הזאת, הם מאותתים לכיוון מצרים. זה מחזק את התמיהה, שמכל הגלויות שיש, בחר התנחומה, דווקא להתחיל, דווקא ללכת על גלות, שהיא בבירור, היא תיקון, היא גם תיקון. אבל היא גם סוג של עונש, תיקון, עונש, הגנה, הרי מקלט. מה, יעקב רוצח? מה למה מגלים אותו? בסדר? הכיוון שרב צדוק ילך בו, הוא יראה שכן יש פה משהו מהותי שקשור לרציחה, ולתשתיות של הרציחה, שקר. והשקר והרציחה מול האמת והחיים, נקרא לזה ככה. אז זה יותר מתחבר, כי אנחנו יודעים שמידתו של יעקב, מידת האמת, תיתן אמת ליעקב. אז זה כבר יותר קרוב, אבל עדיין זה שם את יעקב כאילו הוא גולה את מי הוא רצח. הפוך, הרוצח זה בדרך כלל התאום שלו. סלט קטן. אז זה גנב, לא שמענו שגולים על גניבה. כן. טוב, זה אם אתה מניח שלהתחתן זה לאיזה תיקון. זה נשמע יותר כמו שיעור של בניין שלם, אבל זה גם, אתה יודע, זה בתיאוריה, בשיחות לפני החתונה אומרים לנו את זה, אחרי זה רואים שזה תיקונים מהיסוד, זה לא סתם תיקון. כן, אבל זה כללי מדי. זה כללי מדי, זה תיקון שהוא לא קשור, לא צריך שזה לגלות. גם אליעזר הולך להביא אישה ליצחק, בסדר? זה לא קשור לתיקון. לארצי ולמולדתי. פה רואים שיש משהו יותר מהותי. גם בעצם כל התהליך הזה, גם בהקבלה של יציאת מצרים, גם בהקבלה המפתיעה שלו לרוצח בשגגה. בסדר? לפני שרב צדוק מביא את התנחומה הזה ונכנס אליו, הוא עושה פה פתיחה מעניינת שבה הוא גם יסיים. והוא לאור מושגי השקר והאמת, כפי שהם ינוסחו בפסקה הזאת, הוא מתבונן על השבת. כידוע, הפרי צדיק נאמר בשבת, ובדרך כלל בסוף רב צדוק עושה קישור לשבת. פה בהתחלה הוא עושה את זה. ודרך זה, זה גם מאפשר לנו גם להבין מתוך הסוגיית האמת והשקר בחיינו, להבין מה יש בשבת ולמול מה אנחנו, למה אנחנו צריכים לחתור בשבת. פותח רב צדוק כך. אומרם ז"ל, מה שאמרו, זיכרונם לברכה, חז"ל בירושלמי, דמי, פרק ד', הלכה א', אימת שבת עליו, כוונה על עם הארץ, נזכר לעניין שאומר אמת. עם הארץ בשבת אומר הוא לא משקר. שירא לומר שקר בשבת. אחי אומר לא משקר בשבת. ביום חול מותר שקר, מה נהיה? לא, סוף שקר בשבת. מה אתה גנוב אתה? זה לא עניין שכלי. עם הארץ, אפילו שהוא עם הארץ, הוא לא יודע תורה, הוא ריק מתורה, או יש בו מעט תורה, אימת שבת עליו, שהוא מרגיש את חוויית השבת, האימה של השבת, הפחד שלו, מסורי השבת, מהחירות של השבת, היא מתבטאת בזה שהוא לא משקר. זה לא כאילו סיפור של רב צדוק, גם היום מי שהסתובב בשכונות הנכונות, עדיין נפגוש את זה. יכול להיות בגילאים המתאימים, הגילאים הצעירים הם כבר הפכו להם את הראש. אבל בגילאים המתאימים, תשמע את הדבר הזה עוד היום, רץ בבתי כנסת ותיקים. עכשיו רב צדוק מסביר למה, כי זהו שורש קדושת השבת, שמופיע פה בחינת אמת. כי השבת מעין עולם הבא. זה לא מטאפורה. עולם הבא הוא עלמא דקשוט, הוא עולם האמת. ועולם הזה עלמא דשיקרא. כמו שאמרו בויקרא רבה, שכאשר העלה שאול את שמואל באוב, אמר לו שמואל, כד הבינה גבך, כשהייתי איתך, הבינה בעולם דשקר. וכדן, ועכשיו, דענה בעולם דקושטה, שאני בעולם האמת,
לית את שמיע מיני אלא מילין דקשות. אין אתה שומע ממני אלה המילה, מילים של אמת. מחר, אתה ובנך בניך מתים, אתה ובנך עימדי. אז הוא אומר לו, אתה הולך כאילו להרג במלחמה. מה אתה אומר לו דברים כאלה? תגיד לו, תפסיד, זה, מה צריך לזה? לא, כי שמואל לא יכל להגיד לו, אלא את האמת, שהוא הולך למות מחר בקרב עם פלישתים בעמק ישראל. בסדר? למה? כי הוא נמצא בעולם האמת. בעולם האמת אי אפשר להגיד חצי אמת, שליש ולרביע. אומר לו את האמת כמו שהיא. בסדר? אומר רב צדוק, זה שהגמרא אומרת ששבת היא מעין עולם הבא, זה לא זמירות שבת, זה מציאות. עולם הבא הוא עולם האמת. כיוון שאין בו גוף, כיוון שאין בו חומר, אין בו גוף, אין בו משהו שהוא רחוק מאמת החיים האלוקיים, מאמיתה של הנשמה, כיוון שהנשמה חיה שמה בלי מגבלות, בלי משהו שסוגר עליה, בלי שום משהו שרחוק מנה כמו הגוף והחומר, היא חיה דבוקה לאמת לגמרי. לעולם הבא. עולם הבא זה עולם שאדם השיל את גופו, וכתוצאה מזה הוא מחובר להשם, כלומר לאמת, בצורה טוטלית. אצלנו אמת ושקר זה דיווחים, זה אינפורמציה. האמת זה לא אינפורמציה, זה לא מידע אמיתי או שקרי. האמת זה החיים כפי שהם בצורתם השלמה. זה אמת. אמת זה החיים במילואם. החיים בלי שום מסננת, בלי שום משהו שחוסם אותם מלהיות שלמים ואמיתיים כמו שהם. אין גוף, יש אמת. יש גוף, בהכרח יש מציאות לפחות התחלתית של שקר. לכן העולם הזה נקרא עלמא דשקרא, לא בגלל שכולם שקרנים, כולם שקרנים זה תוצאה. תוצאה של הקושי לחיות בעולם עם מסכים, בעולם עם מגבלות. כיוון שהעולם יש בו מסכים, יש בו מגבלות, אז אנחנו נוטים להתמכר למגבלות האלה ולשקר על ימין ועל שמאל, ולא לחיות את האמת, ולא לחיות את הנשמה, ולא לחיות את החיים כמו שקיבלנו אותם מהשם. עולם הבא, אומר הזוהר הקדוש, זה עולם שהולך ובא כל הזמן לתוך העולם הזה. לאמור תפקידנו, לחיות בעולם הזה, לחיות בגוף, לקיים אותו, לטפח אותו, אבל לחיות אותו לפי העולם הבא. כלומר, לחיות בעולם של שקר, לפי הקודים של העולם האמיתי, של עולם האמת, של העולם, של העולם הבא, שהולך ובא כל הזמן לתוך עולמנו. ומחיה אותו, ולפי הקודים שלו צריך לחיות. בסדר? כשהייתי איתך, אומר שמואל לשאול, אפשר היה ימין השמאל, עכשיו אני אומר לך, as it is, אתה כבר בעולם הבא. אתה איתי בעולם הבא, מחר אתה הולך, הזדקות על הציוד. למה? כי הוא לא יכול להגיד לו אחרת. הוא אומר לו את הוויית החיים, כפי שהוא מכיר אותה, פוגש את עצקן למצוות קלה עירת שמיים. שם, שמייעיר את דרכך בעזרת השם. וכן לכולם. בסדר? יש גם כמה פסיכומטרים, לא נורא. לפעמים גם, לוקח הרבה זמן ללמוד לפסיכומטר. לפעמים גם הפסיכומטרי לומדים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, אנחנו יכולים שהכל נהיה בדברו. אז זו הבחנה היסודית שרב צדוק שם, קודם כל. שהיא מפרקת כמה מושגים את מעין עולם הבא של השבת, את עלמא דשקרא שאומרים על העולם הזה. זה הכוונה לומר, הואיל והעולם הזה הוא עולם של חומר, של גוף, של מגבלות, של מסכים, בסדר? הואיל וכך, אז ממילא, האמת הרבה יותר קשה להשגה בו, וקל לנו הרבה יותר לנהל מדיניות חיים של שקרים בכל הרמות, להתמכר לחלקיות הזאת של האמת, להתמכר למסכים ולחושך, ולהגיד, זה העולם הזה, אין מה לעשות, יאללה, שחרר, בישיבה, אתם חיים בסרט. בסדר? באמת התפיסה היא שהאמת היא החיים, חיי העולם הבא, כשהנשמה בלי הגוף, וחיי העולם הבא, כשהנשמה בתוך הגוף וחיה את התורה, את העולם הבא בתוך העולם הזה, את הנשמה בתוך הגוף. אם תרצו את התרגום המאוד מעשי, צריך לחיות בגוף ולטפל בגוף, אבל לחיות אותו לפי הנשמה, לא לפי הגוף. בסדר? מהרמות הכי פשוטות של לשלוט בצרכים שלך, בתאוות שלך, ולשמור על בריאות הגוף שלך,
כי הגוף, הוא רוצה כמו הגוף, הוא רוצה כמה שיותר חומר, כמה שיותר להתנפח, לזלול, להתאבות, לממש את תאוותיו ולמות. זה מה שהוא יודע לעשות הגוף. לחיות בלי מגבלות, כביכול, את התאוות שלו ולמות איתם. ומי שיודע להחיות את הגוף ולדאוג שהגוף לא ימית את עצמו, זה הנשמה. זה העולם הבא. בסדר? לחיות חיי תורה ומצוות זה לחיות את העולם הבא בתוך הגוף. בסדר? ועד כשאתה מזדכה על הגוף בגיל 120, אז אתה מגלה מה הסטטוס שלך, איפה שאתה, איפה אתה נמצא, איפה הנשמה שלך חיה, 90 שנה, 120 שנה וגם עכשיו. זה אם כן הבסיס. בשבת אומר רב צדוק, שאנחנו מדוממים את חיי העולם הזה בהגדרה, בצורה מובנית ומסודרת, מה מתפרץ לעולם, מה אנחנו מקבלים מקבלת שבת, מהי הנשמה היתרה, עולם הבא. נשמה היתרה זה הערה מהעולם הבא, אומר רב צדוק. לך דודי, לקראת שבת, לקראת קלה, פני שבת נקבלה, מה אנחנו מקבלים? את העולם הבא שחודר ביתר עוצמה לתוך עולם הזה, כי עולם הזה הוא שבת בהגדרה, לא מקומית כי יצאנו לחופש, כי הוציאו אותנו לחופש בצורה מסודרת, זיקו אותנו על נדבכים העיקריים של חיי הגוף שלנו, העשייה והמלאכה. לא אמרו לנו לא לאכול, זה רק שבת שבתון ביום כיפור. לא אמרו לנו לא לאכול, גם לא אמרו לנו לא לשמש, להפך, ציוו אותנו לאכול שלוש סעודות, וציוו אותנו להתענג בחיי אישות. בסדר? כלומר, להכניס תוכן אחר בתוך העולם הזה, בשבת. להיות בעולם הזה, לאכול, תשמיש המיטה, בהערה אחרת של עולם הבא. נשמה יתרה. נשמה יתרה זה מושג שמסביר מפגש אחר של הנשמה עם העולם העליון. חייבים בשביל זה הדממה של הצד המלאכה של העולם הזה. בסדר? הלאה, צעד שני, זה היה צעד ראשון, בסדר? אמת ושקר, עולם הזה, עולם הבא, בסדר? זה כותרת של מה שסיכמתם עד עכשיו. עכשיו, נדבך שני, וזה חלוקת יעקב ועשיו. מקפיץ אותנו בחזרה לפרשה הקודמת. המאבק הבין אישי הזה, שתי הדמויות הללו שדומיננטיות בפרשה הקודמת וחודרות אל תוך הפרשה הזאת, בסדר? על אף שיעקב עובר לקדימה ורק הוא נושא הפרשה הזאת, פשוט מחליף את עשיו בלבן. בסדר? זה חלוקת יעקב ועשיו. התמצית של הניגוד ושל המאבק בין יעקב לעשיו, זה לא חומר ורוח, זה אמת ושקר. כי עשיו נטל לחלקו את העולם הזה, שהוא שקר, וכן נקרא שמו עשיו. שבדרך כלל דורשים את זה במדרשים, עשיו מלשון עשוי. אבל כאן רב צדוק מביא דרשה אחרת. מהבראשית רבה, עשיו השב שבראתי בעולמי. בלשון טיפה אחרת, אומר את זה, עשיו זה ראשי תיבות עולם שב. עולם של שב. זאת אומרת, חיים שאתה מפתח עולם שלם של עשייה מטורפת, אבל שמתעסקת בשב, בלא אמיתי, בסובב, במעטפתי, בחיצוני, זה עשיו. תראו איך רב צדוק כאן מראה מהמדרש את, את כל התרבות האדומית המודרני שתתחיל מעשיו. אז עשיו זה מבנה הנפש שבו אתה שם הצידה את הליבה ומתעסק במעטפת. כל החיים שלך אתה מתעסק במעטפת, מביא אותה לרמות פסיכיות. כל חצי שנה יוצא איזה טלפון חדש, כמות השכל שיש בטלפון הזה, זה משהו פסיכי. אנחנו מרוב שאנחנו רגילים לסמארטפונים האלה ולמחשבים, אתה חושב, אתה הולך לאיזה כספומט. וואלה, ככי פעם בשביל לקבל כסף כזה, עזוב שהיית מבלה יום שלם בבנק. אחרי שהגעת עם התור, שאת החצי הראשון שלהם בילית בקופת חולים, אז אומרים לך אין. היום אתה נוגע באיזה מסך, פגור. נוגע במסך, אתם מבינים מה זה? איזה רמות פסיכיות של, איזה כמות שכל דחוסה באפליקציה הכי פשוטה, זה פסיכי.
וזה פסיכי, כמה זה ריק. כמה שאתה חופר, חופר מאחורי כל האפליקציות ושואל למה, ומה עומד מאחורי זה, חוץ מלהשביח את החיים ולחיות יותר טוב, ריק. הסתכלו במקור באירופה, הסתכלו באמריקה, טיפה קצת, כי דרום אמריקה, שמרנים, דתיים, פנאטים וזה, קצת, טיפה יותר זה, וסתכלו מה מייבאים לנו לפה. כל הגיבורי תרבות האלה וכל החבר'ה האלה, מטרידנים סדרתיים. התחילו בתקשורת, עברו לטלוויזיה, מגיעים לפרקליטות, עוד מעט יגידו לזה, פסיכי, כל האנשים שכולם מעריצים. לא רוצה לנקוב פה בשמות, על אף שזה באפיטלטה, אבל אני יכול למצוא פה לחשבן פה היתרים וזה, אבל לא צריך, לא רוצה לנקוב בשמות. זה פסיכי. כל הדמויות, בזה אתה מתעסק, אתה לא מתבאש. שר, איש תקשורת, את כל איך אוהבים להגיד היום, הדמויות הכי משפיעות על דעת הקהל, כעלק בקה, שטחית ומתנדנדת כמו הרייטינג שלך. אבל בזה אתה מתעסק, אתה לא מתבייש כמו כאחרון הבהמות, להתנפל על איזה מישהי? תגיד, אתה חולה? עזוב את החולה, איך יכול להתקיים דיסוננס כזה? בין שאתה מחזיק בית, תצא, אני יודע שאתה ענו לי, זה סי תחכום, שכלי, אינטלקטואלי, מדעי, זה לא קשור עולם פנימי, אני יודע, זה יותר טוב, אני חופר בשכל כל הזמן על הדבר הזה. אבל הקוהרנטיות היא צריכה להתקיים. איך שכל כל כך חכם לא עושה את האנלוגיה למוסר? ויכול רגע אחד להתעסק בהשפעה על עולם ומלואו, ולהתנהג אחרי זה כאחרון הבהמות? כי ברור, כי אם אין תוכן, אין אמת, אין אמת אלוקית, וזה מה שלא מבינים מכל הדיון התקשורתי הזה, כל שמישהו ישאל חברים, זה נכון שצריך לקצוץ לכל הסוטים האלה את הידיים, ואם אני הייתי מחר, אם הייתה מלכות ישראל מחר קמה, והייתי מזה, הצעת חוק הראשונה שהייתי מגיש, זה להוציא הוראת שעה לתלות את כולם. כן, מלך יכול לעשות, סנהדרין לא יכולה, זה לא כתוב בתורה. מיטה זה רק ארבע מיטות בני, זה רק הדברים מסוימים. לבער את הנגע הזה בתקנת מלכות הכי קיצוניות שיש. אבל אחרי זה שמישהו יקום וישאל, אולי כל הפסיכוזה המתירנית הזאת היא מייצרת את כל העסק הזה, לא, מישהו לא מוכן לשאול, להרער על עצם העניין התרבותי, זה לא. זה מתחיל מאסב. אסב זה הגוף בלי הנשמה. זה הכוח, זה הצייט, זה לקנות, למכור, זה הגוף בלי הנשמה. זה להתעסק במעטפת בלי הליבה. זה לבנות, זה עולם של שקר. שהמעטפת היא הופכת להיות העניין, והיא לא משרתת, ולא מחפשים בכלל את האמת שאותו היא משרתת. תראו כמה שכל יש בתוך הסמארטפון הזה, תחשבו, זה כאילו בן אדם הולך היום, ביד אחת הוא הולך עם מסך, כמו המסכים השמנים שהיו פעם, מכירים? נכון? ויש את זה של השכל, איך קוראים לו? ההארד דיסק, בתוך הזה. הוא הולך כל היום על הגב פה עם המסך, פה ביד הוא הולך עם הזה, צריך גם מדפסת, אז הוא מחזיק אותה ככה ברגל. היום הכל נמצא בתוך הדבר הקטן הזה. עכשיו הוא מדבר עם סין, הוא סוגר עסקאות, מסמכים שהוא שולח מהסמארטפון הזה, זה מסמך משפטי לכל דבר ועניין, אחרי זה בבית משפט או בזה וזה, חתמת, הנה, אמן, חתום, סגור. הוא אומר, לא, אני לא התכוון, מה זה מעניין? אס-אמס היום. מסמך משפטי, תמיד פעם מסמך משפטי, היית צריך איזה חמישה עורכי דין, וככה כסף, ועניינים, ונוטריון, וסיפורים, שום דבר, הוא שולח מהטלפון הזה. תראו איך כמות אדירה כזאת של שכל, ושל חוכמה ותחכום, יכולה להיות ריקה לגמרי. זה אסף. לכן הוא שקרן פתולוגי, לכן הוא מרמה את אבא שלו כל הזמן. זה, התוכן הפנימי זה שקר, והעיקר זה המעטפת. כשהמעטפת הופכת להיות המהות. איך הפלא יועץ מצטט? סביב רשעים יעלכו. מי היה איתנו בפלא יועץ הזה? אה? זה הקחדנו את כולם, מה קרה? זה אסב. אני קורא בפנים, וזה חלוקת יעקב ואסב, שהיא הליבה של פרשת תולדות אחר כך. תכתוב את השאלה. כי אסב נתן לחלקו העולם הזה שהוא שקר,
וכן נקרא עשיו דאיתה השב שבראתי בעולמי. זה לא עשב, עשיו, אלא העלמא דשב, עולם של שב, שבראתי בעולמי. שב במובן כל הרעש הסביבתי, כל המעטפת, היא הופכת להיות העיקר, והמהות, הליבה, לא קיימת. ויעקב נתן לחלקו את העולם הבא. יעקב נתן לחלקו את העולם הבא, לא רק כמובן התנתק מהעולם הזה, אלא כמו שנאמר, תיתן, זה החלק של יעקב, אמת ליעקב. אמת ליעקב בעולם הזה. יעקב נתן לחלקו את העולם הבא. יעקב חתם, לקח, נטל על אחריותו את יושב אוהלים. יושב אוהלים זה לא לשבת בישיבה, זה לקחת האמת של הישיבה, זה לקחת האמת של התורה, את האמת של התורה, ועכשיו לנהל איתה את העולם הזה. זה יעקב. לכן בשניות, בתולדות הוא יושב תם ויושב, טק, כל פרשת ועצם מה הוא מתעסק? גללים של צון. זה יעקב. עכשיו הוא מביא את השאלה שבה פתחנו, ואיתה בתנחומה, ההורג את הנפש בשגגה גולה לערי מקלט, ושימו לב לתשורה הבאה, ויעקב אבינו גלה לחרן בורח בנפשו, כמו ההורג את הנפש בשגגה, ונתיירא שלא יארגנו עשיו, מכיוון שראו הקדוש ברוך הוא בצרה גדולה, נגלה עליו בחלום, זה חלום הסולם. אז רב צדוק מביא את התנחומה הזה על שני דברים. אחד, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. למה הוא יוצא? כי הוא בורח. למה הוא בורח? הוא גולה. הוא כאילו מפחד על נפשו, כמו הרוצח שמפחד מגואל אדם. תראו איזה הקבלה, כאילו עשיו או אליפז הוא גואל אדם, הוא רוצה לרצוח אותו, יעקב בורח על נפשו. על מה נראה לכם? הפוך, עשיו זה הרוצח. מה זה הדימוי הזה? שואל רב צדוק. ולא רק זה, התנחומה אומר, הקדוש ברוך הוא ראה שהוא בלחץ, נראה לו בחלום. מה המרכיב הזה של הגלות והחלום שהתנחומה בחר להדגיש אותם? שואל רב צדוק, הנה הוא שואל את זה כדרכו. ויש להבין מה עניין גלות יעקב לעניין נורג ונפש בשגגה. שם זה על חטא, על רצח, על זה חזל אומרים לנו, זה בכלל סגירת חשבונות מכל מיני דברים איזה, ופה זה צדיק שבורח מהרוצח, הפוך. ומה העניין שנגלה עליו הקדוש ברוך הוא בחלום בעבור זה, דווקא בהקשר הגלות הזאת. ויובן, תדעי, עכשיו מתחיל להסביר. המושגים המרכזיים שיעמדו במרכז ההסבר של רב צדוק, יהיו מושגי האמת והשקר, שאותם הוא הציב בהתחלה, לא בהקשר של יעקב ועשיו, אלא קודם כל של עולם הבא, עולם הזה, שבת, ואז אמר, זה חלוקת עשיו ויעקב, זה לקח את העולם הזה, שקר, זה לקח את העולם הבא, אמת. ולא הסביר. עכשיו הוא מסביר. ויובן, דהנה ידוע שנחש הביא המיטה לעולם. איך? על ידי השפת שקר. וזה מידת עשיו. כמו שנאמר, סנטה, דמו של אדם בגופו, והיינו קליפת רציחה. ויעקב מרכבה לאות וב, סימנה דחיה, שהוא אות אמת. מה עשה כאן רב צדוק? הוא חזר אותם ליעקב ועשיו, הוא חזר אותם לניגוד אמת ושקר, אבל הוא מקשר את זה כדרכו כידוע, לתחילת העולם, לחטא אדם הראשון. אבל תראו מה הוא הוציא מחטא אדם הראשון. הוא אומר, מה מלמד חטא אדם הראשון? חטא אדם הראשון מלמד שיש קשר מהותי בין רציחה לבין שקר. בין מוות לבין שקר. ממילא בהקבלה יהיה כנראה קשר מהותי בין אמת לבין חיים. חיים. זה המשוואה. זה מה שחידש רב צדוק בפתיחה שלו. הוא אומר איך, הרי אדם הראשון, הוא היה בגן עדן. מה זה הוא היה בגן עדן? השתובב באיזה, בגני יהושע. גן עדן זה אומר שאתה נמצא בעדן, זאת אומרת, אתה נמצא במציאות שהיא מחוברת לגמרי לאמת האלוקית. שהיא חיה באופן שלם את האמת האלוקית בלי הפרדה. אפילו הגוף לא מפריד, והיו האדם ואשתו עירומים, ולא התבוששו כי הגוף לא מפריד בינך לבין האמת. הפוך. הוא שקוף,
הוא משרת את האמת באופן כל כך טוטלי, שהוא עירום מכל מחיצה, ולא התבוששו כי אין בכלל את המקום הזה בנפש. בא הנחש, איך הוא הצליח לגרום מיטה לאדם הראשון? למה אומרים שחווה עם מי המיטה לעולם בגלל שאדם הראשון נחל? הנחש יצר את זה. הנחש הצליח לפתות את האדם להנחיח את עצמו, את גופו, את מרחקו מהקדוש ברוך הוא. איך? על ידי שפת שקר. שפת שקר של הנחש יצרה את המיטה. לכן לא יכול להיות שלא בא אחרי זה רציחה של מי? קין, שהוא בנו של אדם. התוצאה של המיטה שבאה לעולם על ידי השקר של הנחש, שאדם אכל אותו, הפנים אותו, הכניס אותו אל תוכו ונתן לו מקום בתוכו, התוצאה הייתה התעצמות הרצחנות, התעצמות האלימות, שהיא יוצאת אל הפועל בדמותו של קין. שקר, אומר רב צדוק, מה, לא טוב? טוב. שקר קשור בטבורו למיטה. בטבורו למיטה, ותוצאתו רציחה. אז היום לא רוצחים בידיים, רוצחים בשיימינג, רוצחים רוצחים באמצעים אחרים. אבל קשר, אומר רב צדוק, קשור בשקר, קשור בטבורו למוות ורציחה. לא, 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 בפשט. תראה שבאמת רב צדוק הוא הולך איתך בדיוק, הוא באמת בהתחלה הוא לא עושה את הקישור. הוא אומר, הנחש הביא המיטה לעולם על ידי השפת שקר, אתה מסכים שרציחה זה המתה הכי קיצונית, יפה, אבל הוא לא הולך על הזה. וזה מידת עשיו, הוא אומר, כמו שאמרו, מה מהותו של עשיו? שנאת אדמו של אדם בגופו, אתה לא מסוגל לראות. אני מזכיר, איפה הופיעה הצעקה הראשונה על אדמים שנשפחים? כל דמי אחיך זועקים אליך מן האדמה. והיינו, הוא אומר, קליפת רציחה. קליפה זה המעטפת, בלי הליבה. אבל הנה, עכשיו הוא נכנס לזה. קודם כל הוא מסמטט האנטיתזה. האנטיתזה לעשיו, הרוצח, שתכף יתברר שזה בא מעולם השקר, הוא יעקב, שהוא מרכבה לאות וב. כל אחד מהאבות הוא מרכבה, הוא גילוי של תכונה מאוד יסודית. יעקב הוא גילוי של אברהם, הוא גילוי מידת החסד, יצחק יראה או גבורה, יעקב מידת האמת. אבל הוא, לפני כן מסביר, למרכבה לאות וב, סימנה דחיה, האות וב היא סימן החיים. למה? האות וב בספרים היא מקבילה לשש הספירות האמצעיות. בסדר? חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, שמאפשרות לקחת את החב"ד, חוכמה בינה דעת, את החוכמה האלוקית, ולהביא אותה עד לכנסת ישראל, למלכות. יודע אמר עשר ספירות? ככה הרב הנזיר היה שואל פתאום באמצע שיעור. יודע אמר עשר ספירות? איך מר לא יודע? מה? ככה הוא פתאום בתוך שיעור אורות הקודש, שישבו שם תלמיד שקראו לו יעקב שטיגליץ, הידוע היום כהרב יעקב אריאל, והרב צפניה דרורי, וכל הרבנים הגדולים שלהם, זקני הרב, והרב חיים דרוקמן. ואז באמצע שיעור, הרב הנזיר היה פונה למישהו, אומר לו, יודע אמר עשר ספירות? אני יודע שיש חבד, וזה קשור לרבי. היה צריך לדעת אותם בעל פה. הוו הזאת זה שש. זה השש קצוות שהמהר"ל מדבר עליו הרבה. זה שש הספירות האמצעיות שהן מתווכות, לוקחות את החוכמה האלוקית כפי שהיא מופיעה בחוכמה בינה דעת ומביאות אותה לכנסת ישראל, למידת המלכות, למטה. לכן זה סימן הדחיי, כי זה, לכן זה וב, זה בצורה כזו שצינור, כי זה לוקח את כל התוכן האלוקים ומביא אותה אל נשמת האדם או נשמת האומה, שהוא, הוו, הוא אות אמת. אות אמת. ועכשיו הוא מתחיל לענות לך, אופיר. והנה באדם הראשון, על אף שהוא כן נפתח לשקר, התחבר אליו, הלך איתו, אבל באדם הראשון לא פעל עוד קלקול השקר כל כך.
כי הוא רק נתן לשקר כאילו להיכנס אל תוכו, אכל אותו, כמו שקוראים לזה היום. אבל לכן התוודה לפני הקדוש ברוך הוא על חטאו, עוד היה לו את המקום הזה להתוודות. ותזכרו את הנקודה הזאת של הוידוי, כי בהמשך תחזור עוד פעם הסוגיה הזאת של, של התשובה. אבל קין, הנה התשובה, שכבר עשה את פגם המיטה והרציחה בפועל, הוציא לפועל את המקום הזה של המיטה. אצל אדם הראשון זה הופיע רק שקר מחולל מוות. כי שקר מעצים את המעטפת, את החיצוני, את הלא מהותי. ממילא הוא גוזר מיטה על הנפש. קין הלך עם זה עוד צעד קדימה. האדם הראשון רק הכניס את השקר אל תוכו. נתן לנחש לדבר איתו בפנים. קין הלך עם זה עוד צעד קדימה ועשה, פעל את השקר, הוציא אותו אל הפועל, אז יצא מתחת ידיו מיטה יזומה. רצח. רציחה. ולכן כבר נטעה בשב השקר. שכשהקדוש ברוך הוא שואל אותו, כשהאמת פוגשת אותו ומהדהדת בתוכו אפילו בלי קול, מה עשית? רצחת, הרגת, הרגת, רצחת, מוות הבאת לעולם, הוא אומר השומר אחי אנוכי, שקר, ויצא כגונב דעת העליונה. ועם כל זה, הנה הקישור לתנחומה, דן אותו השם יתברך כהורג נפש בשגגה, הנה תחילת הרמז, כהורג נפש בשגגה, כמו שאמרו חז"ל, שטען, לא ידעתי ולא ראיתי הרוג מימיי. וכי הייתי יודע שאני מכהו באבן והוא מת, ומפני זה נידון בגלות להיות נע ונד. אז הנה, רב צדוק קונה והולך עוד צעד קדימה. הוא אומר, יש שני מודלים של שקר. יש מודל אחד שאתה נותן לשקר להתקיים בעולמך, וככל שאתה נותן יותר לעצמך לאכול שקרים, לחיות שקרים, להתכתב איתם בלי שזה מזיז לך, ולהפך גם להפיק מהם הנאה, אתה מביא מיטה על החיים שלך. אתה נהנה מקומית, אבל בטווח הארוך אתה הורג את החיים שלך בעצמך, אתה ממית את עצמך בידיים. להצטרף לעולם השקר שבעסקים, שבאוניברסיטה, שבחיים, גם ברחובות פה, שחררו, הדוסים, רצים על עלמא דשיקרא, זה לא פחות מאחיהם שאינם עדיין שומרים מצוות באינטנסיביות. רק הם מספרים לעצמם שיש להם כיפה על הראש, אז הם ניצולים מהדבר הזה. סבבה? זה אחד. אבל יש מציאות שנייה, אומר רב צדוק, והוא שאם נתת לשקר להיכנס לתוך עולמך, לתוך נפשך, לתוך נשמתך, פחות באנושות, התוצאה הבאה היא שאתה גם תעשה שקר, תפעל שקר, תממש שקר, וזה יכול להביא אותך גם לייצר מוות באופן יזום, השם ישמור. משם באה האלימות בנפש האנושית. האלימות בנפש האנושית היא יזום של השקר. היא הוצאה אל הפועל של השקר שנתן האדם לחלחל בנפשו, עד כדי שהוא מוכן ליטול את חייו של האחר. לפגוע במעטפת שלו, לפגוע בחומר שלו, לפגוע בגוף שלו. אבל ולהגיד, מה, לא ידעתי שאם אני אתן לו אבן בראש, אז הנשמה תצא, מאיפה אני אמור לדעת? מצד אחד הוא צודק קין, כי באמת הכל לפניו, היה רק חיים ואמת. ורק אבא שלו נתן לשקר להיכנס. מצד שני, הקדוש ברוך הוא לא מזכה אותו, זה רוצה, שגגה. אבל זה לא בא להתעסק בקין, זה בא להתעסק בנו. שכשהשקר מחלחל אל נפשנו, כשהשקר מחלחל אל נפשנו, הוא מביא מוות. ובמי צמצום החיים. הוא מביא התמכרות למוגבלות של החיים, פעם אחת. פעם שנייה, הוא מכניס אותנו לקבוצת סיכון, שנהפוך לשקרנים במעשה, שקר במעשה זה אלימות, זה רצח. זמננו דוהר, אז אני רק אקדים לכם את המאוחר, אני אקריא את זה בטקסט עוד רגע. לא, ותראו שהמקום שרב צדוק יגיע אליו, שימו לב טוב טוב, זה גם כשאתה משתמש בכלים של אלימות, של שקר, כדי להילחם על האמת ועל הטוב, כי אתה נלחם נגד אויבים, כי אתה מתעסק עם גנבים ועם שקרנים,
תבדוק טוב, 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 שהשקר לא חלחל לך לתוך הנפש. זה היה החשש של יעקב אבינו, הנה אנחנו קוראים את זה בפנים. והנה יעקב, כשנכנס אצל אביו בפרשת, דברו איתי, תולדות בפרשה שעברה, ומה עשה, איך קיבל את הברכות? במרמה. לכאורה, בשקר. כמו עשיו שממנו הוא גונף את הברכות, כמו הנחש. הנה יעקב היה מודע לזה לגמרי, כשנכנס אצל אביו, חרד מאוד על נפשו. האם לא כשאני משתמש למטרה אמיתית ונכונה, כי הברכות הן לא של עשיו, פעם אחת קניתי את הבכורה. פעם שנייה, רבקה אומרת, בכלל לא שלו, זה של יעקב. בנביאות. נכון, עליי בני. והנה יעקב כשנכנס אצל אביו חרד מאוד על נפשו, מדגיש רב צדוק. כדאית בזוהר הקדוש, שאז הוא אמר את מזמור תהילים, אל השם בצרתה להיקראת, ישם הציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה. הוא נכנס לרמות, והוא מתפלל, תציל אותי השם משפת שקר מלשון רמייה, אומר רב צדוק, כן. כי הוא נכנס לעשות את האמת. כי האמת היא שהברכה היא לא של עשיו, לא ברמה המעשית, שהרי הוא מכר את הבכורה, ולא ברמה המהותית, שעליה מתכווננת רבקה. אבל בסוף, בקצה, הוא אומר, הוא מוציא מהשפה שלו שקר. ובוודאי בשעת מעשה דן, שעל פי דין מותר לו לשנות מפני השלום. הוא כי ידעית בספר חסידים, יעקב ידע אותו לפני שבעל ספר חסידים כתב אותו. שמותר לומר מילתא דמשתמא לתרי האפי, רב צדוק גם עושה לומדי שהלכתי על הדרך. וכמו שאמרו ביעקב שאמר, אנוכי, המביא, ועשיו הוא בחורך. והיה מוכרח לזה לעשות את זה כיחד אל עולי פוק, חיוויה, שלא יצא נחש מאינון לבטין, כמו שמובא בזוהר ההוא. אולם, והנה עכשיו אנחנו מגיעים לרוצח בשגגה הזה. לאחר זמן, כאשר ראה שנצרח על ידי זה, על ידי לקיחת הברכות, לברוח מפני עשיו ולגלות לחרן, אז הוא עשה חשבון בעצמו, אם אני השם יעשה שאני אגלה, כנראה שמשהו לא בסדר, אצלי, כנראה שנתחייבתי גלות. היה מתיירא בנפשו, שנראה מזה שעשה איזה פגם בבחינת אמת בזה. עד שעל ידי זה הוא צריך לברוח מפני יראת עשיו, שיהיה לו לעשיו, על ידי זה שליטה עליו, מפני שנמצא בו, ביעקב, גם כן איזה שמץ משקר שהוא כוח עשיו. מדהים. אומר רב צדוק, אתה יוצא למלחמה למען מטרה נעלה, להסיר את איום הטילים מעל עוטף עזה. מפעיל אלימות ברמות פסיכיות. יורה, הורג, מפיל בתים, הכל בכל מכל כל. מה אתה אומר לעצמך? סליחה, אני לא עושה את זה מהלימוד שבנפשי, אני עושה את זה למטרה נעלה. המטרה הנעלה בטוח, לא נגיד מקדשת אמצעים, אבל בטוח תמנע שאני עושה את זה ממקומות אפלים, או תמנע שאפילו שאני עושה מעשה של אלימות, תמנע מזה להפוך למעשה רע. כאילו המטרה הנעלה נותנת את המשמעות למעשה הבעייתי. אומר רב צדוק, יעקב אבינו, שהוא מידתו מידת האמת, שהוא מרכבה לאות האמת, שהוא מרכבה לשש הספירות האמצעיות, לכל קוביית החיים שלנו, המהרלית הזאת. סבבה? שיהיה פלטפורמה לשבע, לשבת שבפנים. הוא עצמו, שהוא עשה את זה בהוראתה של הנביאה, רבקה, ושהוא עשה את זה על בסיס האמת, ולא רק זה, הוא גם דאג שהלכתית לא יהיה פה שקר. כשהוא ראה שהוא גולה לחרן, החשבון שהוא עשה הוא פשוט מאוד, כנראה שנדבק בי משהו מהשקר של עשיו. לימד אותנו רב צדוק, שאתה משתמש בכלים בעייתיים, תבדוק טוב טוב שזה לא דבק בך. זה נגזרת אחת מעשית. רב צדוק אומר משהו יותר מורכב. הוא אומר, אני התמודדתי עם מידת האמת מול השקר,
יכול להיות שמשהו מהשקר הזה נכנס בי. בלשונו תראו, אם על ידי זה הוא צריך לברוח מפני יראת עשיו, סליחה, והיה מתיירה בנפשו, מזה, זה לשון התנחום הלמעלה, שהיה בורח בנפשו, כי היה מתיירה בנפשו, שנראה בזה, בזה שהוא נתחייב גלות, כל הפתיחה שלנו על גלות חרן וגלות מצרים וגלות הרי מקלט, שנראה בזה שנעשה איזה פגם בבחינת אמת בזה. אם אני צריך לגלות בגלל העירה מעשיו, כלומר עשיו יש לו יכולת לירא אותי, לשלוט עליי, לגרום שאני אגלה, כנראה שבאמת הייתה לי תקלה. ומה התקלה? הייתה בדיוק במישור שביני לבינו, בין השקר לבין האמת. וכמה שחשבתי שאני אמת, מתברר שמשהו חלחל אליי. על ידי זה הוא צריך לברוח בפני עירת עשיו, שיהיה לו על ידי זה שליטה עליו. מדוע? מפני שנמצא בו גם כן איזה שמץ משקר, שהוא כוח עשיו. וכמו שאמרנו, שהשיעבוד, מה גורם את השיעבוד? הוא בא על ידי שיעור שבעיסה שבלב, מעין אותה קליפה. אז השיעבוד בחרן, הוא בא על ידי הביסה לשקר הזה. ועל זה נדמה לו ליעקב, שהוא כהורג נפש בשגגה, שנתחייב בגלות לגלות לחרן, כי אם יש בך שמץ של שקר, אומר רב צדוק, אז יש בך שמץ של רציחה. שמץ של מוות. אז לכן הוא הורג נפש בשגגה. וכעניין דהית בסנהדרין, בהי, באותו אחד שנקלע להו אתרה, וקוש תשמי, ואמת שמו, למקום הזה שקראו לו אמת, ושינה שם האמת מפני דרך צניעות, שאלו את זה שאלה וכדי לא לגלות דברים שבינו לבינה, אז הוא אמר שינה, ומתו שני בניו. וגרשו אנשי המקום משם, שאמרו לו, ולא תגרה בנו את המוות, עיין שם. וכמו כן דן יעקב בנפשו, ששגג בזה, שהורה היתר לנפשו בשמץ פגם מן השקר, ועל ידי זה נתחייב גלות. זה הוא מדהים. כאילו רב צדו קורא לאחור את פרשת תולדות. פרשת תולדות. הוא אומר, אפילו שהכל היה על פי דבר השם, על פי רבקה וזה, ואיש האמת עושה את זה. עדיין, והי פחד הקייטיב, נדמה לו שהוא כהורג נפש. מה הקשר להורג נפש? כי אומרים לנו גלות חרן, גלות זה על הריגה. זה הקשר שרב צדוק עשה בהתחלה. כי אם שיקרת, אתה כמו הורג נפש. אם נתת לשקר לחלחל לנפשך, זה אתה כמו הורג נפש. לא נעים לי לחזור תמיד לדוגמה הזאת, אבל המקום הכי חריף שאתה מרגיש את זה, זה כשאתה משקר לאשתך. שמה זה הכי חריף עולה, כשאתה משקר לאשתך, בסוף תקבל את זה בפרצוף, היא לא יודעת להגיד לך את החוויה הזאת, אבל היא תגיד לך, הרגת אותי. כי המשוואה היא זאת שהוצבה למען, נחש בשפת שקר הביא את המיטה, קין הוציא אל הפועל את זה ברציחה, בכל מקום שאתה משקר, אתה מחולל מוות. אתה מחולל מוות. עד כדי כך שאפילו יעקב אבינו, איש האמת, באירוע שכל כולו לחשוף את האמת ואת השקר של עשיו, חושש שמא זה נגע בו. כן. בגלל השקר של עשיו, בגלל גניבת הדעת של עשיו. היינוח. גניבת הדעת בהקשר הזה, לכן זה הביטוי הרי הבאת אותו מכאן, יצא כגונב דעת עליונה. צדוק קושר את זה למעלה, ודאי. ודאי, זה השקר התחיל בהשומר אחי אנוכי. מה פתאום, אני לא עשיתי, אני לא אחרי זה, אני לא חתום על זה. ואז גם שהוא צריך לשוב בתשובה, שהוא שוב בתשובה, הוא יצא כגונב דעת עליונה. הנה, צדוק עכשיו יסגור את המעגל גם לתשובת יעקב. ובזה נתמרמר מאוד, וצעק ליבו אל השם. בצרתה לי וכולי, וגומר, הציל הנפשי משפט שקר, שלא יהיה נידון נפשו, כשהוא נדרש לעשות את השימוש בכלי השקר, כדי לחשוף את האמת, כשפת שקר. אבל מה זה יעזור לך? הרי כבר עשית את זה. הנה הפצצה הבאה, והגם שהיה כבר לאחר המעשה, תחשבו טוב עכשיו למי השילוח,
אמנם כי יש כוח בתשובה לתקן גם את העבר, שיתברר שהיה אמת. גם אם שיקרת, גם אם יצרת מציאות של שקר, גם אם כדי להגיע בדרך לאמת נעקדת כל מיני דרכים לא נכונות, לא אמיתיות, רצחניות, אלימות, ממיתות, שקריות, בקוד הכהני, בסדר? התשובה יש לה יכולת לגלות על ידי תיקון המציאות, יש לה יכולת לגלות את האמת. אבל באיזה רובד לגלות האמת? כי יש כוח בתשובה לתקן גם את העבר, שיתברר שהיה העבר אמת. לא יתברר התכלית שבשבילה היה מותר לך לעשות את זה. יתברר שגם החטא, גם הכישלון, גם השקר, הוא לא שקר, הוא אמת. שתשובה מהעבר הופכת זדונות לזכויות, היא הופכת את השקר לאמת. זה המשמעות, זה תורת איש ביצה, זה מהשילוח, זה גדולה עבירה לשמה, שבסוף מתברר שהעבירה, אומר רב צדוק בשם רבו ואומר מהשילוח הרבה פעמים, גם היא הייתה מעט השם, מעט השם הייתה זאת, מעט חילוף אותיות אמת. שאתה מבין שמעט השם הייתה זאת, שאתה שב אל השם ומבין את כל התמונה הכוללת האלוקית, אז אתה מבין שזה היה אמת. לא שזה היה שקר ומותר שקר בשביל האמת. לא שזה היה שקר ועכשיו עשינו לו שינוי, מוטציה, והוא נהיה אמת. אתה מבין את המיקום של המעשה שנראה רע לשעתו, אתה מבין את המיקום שלו בתוך התמונת האמת האלוקית, ויש כוח בתשובה לתקן גם את העבר, שיתברר שהעבר היה באמת או באמת. ועל זה אמר המדרש, כיוון שראו הקדוש ברוך הוא בצרה גדולה, במצוקה הזאת של האם מזה שהשתמשתי בשקר, נתתי למשהו מעשיו להיכנס לתוכי, האם מתוך הריצה שלי, בעסקי, בביזנס, קונה, מוכר, מיישב את ארץ ישראל, פתאום מוצא את עצמי בבית משפט, למה עברת כספים, למה עברת קרבנים, למה זה, ואז אני יושב רגע לבר, אתה אומר, בוא'נה, אולי בדרך קצת איבדתי את הצפון, בשם יישוב ארץ ישראל. אולי אמרתי לעצמי, יאללה, מותר לחתוך את הקבלן הערבי הזה, את הספק, או מה, לא מביא לו את הכסף, לא יעביר לו את הסחורה, חותך לו איזה חצי, ערבי, מה זה, זה שילכו מפה, שיאגרו לסעודיה, יש להם מיליארדים, אתם יודעים כמה כסף הם השקיעו, בלהפיל את הזה, 130 מיליארד. קטר וסעודיה ביחד השקיעו שם במלחמת לבנון, שם בסוריה, כדי לנסות שנות, 130 מיליארד. מיליארד. זה כמעט התקציב של ארצות הברית לפיתוחים טכנולוגיים לשנת 2050. שאלה רק מי משוגע יותר מהשני. בסדר? וזה, נגיד, שישית מהכסף שאובמה הדפיס כדי לעצור את משבר הסאב פריים בארצות הברית. לא מיליארד, הוא שם 700 ביליון. זה הכל מעטפת. בסדר? שבדוק. אתה אומר לעצמך, יישוב ארץ ישראל, אתה אומר לעצמך, להציל את יישובי הצפון, אתה אומר לעצמך הרבה דברים. יעקב אבינו, חלק מהאמת, זה לבדוק שלא בשם האמת, מרוב החיים בעלמא דשקרא בעולם הזה ובביזנס שלו ובעסקים וקונה מוכר ועושה ובונה טטטטטטם, משהו חלחל לך פנימה. בלשון העם אומרים את זה, מי שהולך בבוץ בטוח מתלכלך. אבל הרב צדוק אומר משהו הרבה הרבה יותר עמוק, כי הוא מדבר על יראת הנפש. לא מדבר על זה שאתה מתחיל לקלל כמו אתה מצטער, על החלחול הזה בנפש. ועל זה אמר מידש, כיוון שראו הקדוש ברוך הוא בצרה גדולה נגלה עליו בחלום. ואיינו, שעל ידי זה, על ידי חלום הסולם, על ידי ההתגלות האלוקית, נתברר לו ליעקב אבינו עליו השלום שלא פגם במידת אמת כלום. כידוע, כי אי אפשר לחלום בלא דברים פתלים, כמו שאמרו בגמרא בברכות. אבל ליעקב אבינו עליו השלום נגדה הקדוש ברוך הוא בחלום, כמו בהקיץ, באמת נגדה. בלא שום דמיון כלל, זה היה חלום לגמרי אל השכל. בהקיץ. בדרך כלל אתה צריך לישון, להיות בחלום, החלום זה דמיון,
ואז הדמיון בחוסר מוגבלות שלו הוא קולט את המשהו מהעולם העליון. לא, והנה השם ניצב עליו, זה השם התגלה ישירות לשכל שלו. כמו, נראה אתכם, לא חייבים לדעת, כמו? לא, לא אמורים לדעת, סתם, אולי מישהו, כמו משה רבנו. הזוהר אומר, יעקב, כן? מי אמר, דן? כל הכבוד, אשריך, יאללה, אתה יכול לעבור הלאה. לך לאוניברסיטה, בהצלחה. אלמד ישיק. הזוהר אומר, יעקב, וואי, אני תמיד שוכח את זה. יעקב מלבר, משה מלגב. אני מקווה שאני מצטט נכון. תמיד, אני תמיד משנן את זה, כאילו כשאני מוצא את זה, אחרי השיעור אני מוצא את זה, משנן, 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 מגיע לשיעור שוכח. תקלה. צריך לבוא עם שלט כזה פה. שכחה זה אלמא דשיקרא. לכן, אצל יעקב יכול להופיע מה שיופיע אצל משה רבנו, לדרכו תינתן התורה, שהיא מידת התפארת, שהיא האמת. מה שאצל יעקב מופיע מלגב, הפנימיות בשלמותה מופיעה אצל משה. וזה, זה מה שכתוב כאן. ליעקב אבינו עליו השלום, נגלה הקדוש ברוך הוא בחלום כמו בהקיץ. באמת, שלמה, בלא שום עירוב של דמיון קרה, כמו שנאמר, והנה השם ניצב עליו. מזה, מההתגלות הזאת, מההתגלות באופי הזה, בטח בנפשו שהוא דבוק במידת האמת, אפילו בעת השינה. הוא בוודאי לא פגם בזה כלל. כמו שאמרו זיכרונם לברכה על מה שנאמר, בא אחיך במרמה, בחוכמת תורתו. שעל ידי זה דווקא נתברר האמת, שיקח יעקב הברכות השייכים לו באמת. כאן זה לא כאילו סתם איזה סגירת מעגל. כאן רב צדוק אומר, האפשרות היחידה שלא תמצא את עצמך שמרוב השימוש בשקר למטרות טובות, השקר חלחל לך לנפש ודבק בך, האפשרות היחידה זה רק אם אתה מחובר לחוכמת תורתו. זה רק אם אתה מחובר לחוכמת האמת. לאמת שבא מהחוכמה האלוקית. זה מה שוידא ליעקב שהוא לא יתבלבל בדרך, אבל זה גם הכלי, יאמר רב צדוק, לא לעבוד באלמא דשיקרא ולגלות אחרי 20 שנה, לא שנהיה את השקרן כמו כולם, אתה צדיק, אתה ישר, אבל שמשהו מהשקר חלחל לך לתוך הנפש. זה סכנה עוד יותר גדולה מזה זה שנהיית השקרן כמו כולם. כי אם נהיית השקרן כמו כולם, אז פשוט נהיית הגוף כמו כולם. פשוט נשטפת בתרבות הגוף. אבל אם השקר חלחל לך לנפש, זה הרבה יותר נורא. כי זה אומר שהמקום המהותי של האמת, הוא נפגם, לא המעשים. זה הרבה יותר נורא. ולכן אומר רב צדוק, למה יעקב ניצל מזה? בא אחיך במרמה, אומר יצחק ליעקב, המעשה היה נדרש להיות מעשה של שקר, אבל למה השקר הזה לא יחלחל לנפשו? כי בא אחיך בחוכמת תורתו, בתורתו שמחוברת לחוכמה, שיונקת מהחוכמה, שיונקת מהחוכמה האלוקית. זה הדרך היחידה שבה השקר לא יחלחל לתוך הנפש שלך, וגם אז תבדוק את עצמך כמו יעקב אבינו. חזרת משדה הקרב, חזרת משדה הקרב העסקי, חזרת משדה הקרב על יישוב הארץ, משדה הקרב הצבא, תבדוק את עצמך, שאתה מחובר לחוכמת תורתו, ושלא בדרך הורית לעצמך כל מיני היתרים. ונתת לשקר, דבר הכי נורא, לשקר לחלחל לך לתוך הנפש. כן, תיבשת כבר, פועה. לא הבנתי. לא הבנתי איך זה קשור לפסקה, אבל הבנתי את השאלה. ברור. אני אגיד לך את זה בצורה, אני אגיד את זה בצורה אחרת, לא כמו ששאלת. רוצח הוא בהכרח שקרן. אחד, רואים את זה אצל קין, הוא רוצח ואומר לא רצחתי, או לא התכוונתי, לא ידעתי. רוצח הוא בהכרח שקרן, לא בגלל שהוא משקר בבית המשפט. אתה לא יכול לרצוח... רצח הוא בא מהמקום של מידת השקר.
הנבט של הרצח, של האלימות, הלא טובה, זה השקר. אל תגיד לעצמך, לא, זה רוצחים, אנחנו לא רוצחים, חברה שאומר, קולט את הרוצחים בבתי הסוהר, ואומרת, הם פסיכים, אנחנו נורמלי, וממשיכה לשקר על ימין ועל שמאל, כולם שקרים לכולם, בפוליטיקה, בטלוויזיה, בהכל, בכל, מכל כל, ולא מבינים למה השקר לא מתבהר מן הארץ, היא חברה שהתבלבלה בדרך. רצח, הנחחת המוות בידיים, שורשה ביצירת המוות הסמוי, ויצירת המוות הסמוי תחילתו בשקר. בזה שאתה לא מחובר לאמת ודרכה לחיים אל השם. זה מה שהוא סגר רב צדוק, ובוא נעצור, בא אחיך במרמה, בחוכמת הכתב אונקלוס, בחוכמת תורתו, בתורה שמחוברת לחוכמה, כי זה הדבר היחיד שמבדל לך, שאתה לא מספר לעצמך סיפורים, ומשקר שקרים, ובסוף של דבר גם גונב נשים מתחת יד בעליהן, רוצח את החיים הזוגיים, והלאה רוצח גם את הבעל בסוף. בסדר? א', כי אתה רואה שיעקב יצא, אמנם כאילו הוא יצא בגלות כביכול, אבל באמת באמת התשובה היא נעוצה, בזה שרב צדוק הוא מציג לך מודל עבודה ליציאה, הוא אומר לך, בזה הוא סיכם בסוף, א', הוא אמר, יש תשובה, גם אם נפלת בשקר, אתה יכול להחזיר ולגלות את האמת, אחד זה הוא אמר בסוף הפסקה הלפני האחרונה, בפסקה למטה הוא אמר, ככל שתחבר יותר, את חייך בעולם הזה, לעולם הבא, פתיחת הפסקה, ככל שבשבת יותר תספק באמת, ככל שתבדוק את עצמך כל הזמן כמו יעקב אבינו, ותהיה יותר מחובר לחוכמת התורה, תצליח יותר. שבת, תשובה, בדיקה עצמית, חיבור לחוכמה. יצא בהצלחה, ויצא, ויצא בהצלחה. יעקב חשב שהוא יוצא שהוא גולה, כי הוא שקר, כי הוא נגע בו השקר, כי הוא כמו רוצח. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תרגע, זה תיקון, זה יציאת מצרים. צא בהצלחה, החלום זה צא בהצלחה. צא בהצלחה, בדיקה עצמית, חיבור לחוכמה, חוכמה אלוקית, שבת, תשובה.